שמי לילך מדר, ואני אורנית קולאז'. אני עובדת הרבה עם חפצים שאני מוצאת, חפצים שאני אוספת, ואני עושה מהם אמנות. דימויים שמעניינים אותי זה עיניים ושפתיים, כי הם הדימויים הכי מפתים והכי צבעוניים והכי מושלמים. להגיע כל בוקר ליפו העתיקה זה פשוט חוויה מדהימה ומלאת השראה. זה מסוג הדברים שאפילו לא ידעתי שחלמתי עליהם. השהייה בסטודיו זימנה לי מפגש עם מגוון רחב של אנשים. זאת ממש פריבילגיה לפגוש קהל כל כך מגוון. זה גרם לי מאוד להתפתח כאומנית ולהבין את עצמי יותר טוב ואת האומנות שלי. ורואים שמתחילים להגיע אנשים צעירים ואומנים, והם חוזרים למלא את הסמטאות, וזה פשוט הרגשה כל כך קסומה, פשוט מקום מלא השראה.